אנחנו מכן, אנחנו בקיאוס בתל אביב. אולפני קיאוס בתל אביב, פשוט מצלמים אותי כרגע. לכל חבריי המתופפים, המערכת מורכבת ברובה כמעט בכולה מסביאן. חוץ מהספלש הבובה הזאת של זיליג'ן, יש לי פה רק סביאן, יש לי פה צ'אנה של סטייק, זה של צחי, יש לי את הצ'אנה שלי של וולט. וולט? וולט. זה השם של סביאן אבל. כן, סביאן. אקספלוז'ן, אבולושן, ויש לי שתי אבולושן, 17-19, פאסט אקספלוז'ן ואקספלוז'ן רגילה של צחי. חבר'ה, אנחנו הולכים להרים פה מפלצת שלא ברא השטן. פה יהיה קרש, ככה שזה לא טוב. פה היה מיקרופון, ככה שקרש לא טוב. אני רוצה שתראה כמו בכל סרט, זה אני רוצה שתראה את הגל. נו, תראה את הגל. לא נגיד. זה בלחיצה אחת פה לחצתי והגל קורה אוטומטי. קיבלתי, התקשרו אליי, פשוט את הגיטריסט הכי יפה בעולם. אז באתי ואני כאילו זה. אבל למה? עוד פעם! עוד פעם! עוד פעם! עוד פעם! מההתחלה, זה לא משנה, זה אותו דבר. ניקח עוד אחד? לא, לא, בלי דייב! בלי דייב! בלי דייב! עוד פעם! בלי דייב! סבבה, קניתי. אגן! כן, משם! או, זה רע, תנו לי עוד פעם. מכאן! בלי דייב! בוא תיתן לי עוד טייק אחד. מכאן! יאללה, עזיזים! אינשאללה, הכל יהיה בסדר!